חינם, עם 20 קילו יותר. ושתה כל שנה, שתה, על אמת. לך נתחיל את זה, אבל זו הייתה רק תחילתו של שינוי, כי השאר אולי נעקר, בכלל קרה במקרה. הלכת האוטובוסים של המחוז, והיה חזון קיוב, כאילו כל מיני קראת על הסבטיקים של המחוז, והיה שם קיוב, אחרי לחבר קיוב, בוא נלך, נשים קיוב, מה צריך להציג? התקחנו בו מזה, התקבענו, אז הוא יגיד לנו, אמרנו, יאללה, נקראו עם חזרה ראשונה, אחרי זה ניתן לנו את החזרה ראשונה הזאת.